בסוף הפרשה קראנו על הפגישה של יעקב אבינו עם יוסף. כתוב בפסוק כך: ויאסור יוסף מרכבתו ויעל לקראת ישראל אביו גושנה, וירא אליו ויפול על צוואריו ויבק על צוואריו עוד. זה לשון הפסוק. רש"י מסביר שם כך: וירא אליו, אומר רש"י, יוסף נראה אל אביו. מה רש"י רוצה להגיד כאן? יוסף נראה אל אביו. כל ילד קטן שלומד בגיל 4 לומד בתלמוד תורה, אז מסבירים לו כל מילה. בראשית, בהתחלה, בערה, עשה, ככה מלמדים אותה מילה מילה. אז פה כתוב: ויאסור יוסף מרכבתו ויעל לקראת ישראל אביו גושנה. מי עלה? יוסף. וירא אליו, יוסף נראה אל אביו. זה מה שכתוב בפסוק. מה רש"י רוצה להגיד כאן? יוסף נראה אל אביו. אנחנו יודעים שיוסף נראה אל אביו. זה שאלה אחת. שאלה שנייה, אם נתבונן בפסוק, כשיוסף נפל על צווארי בנימין, כתוב: ויפול על צווארי בנימין אחיו ויבק, ובנימין בכה על צוואריו. פה זה לא היה, רק אחד היה בסיפור הזה. ויעל לקראת ישראל אביו גושנה, וירא אליו, ויפול על צוואריו. לא כתוב: ויפלו איש על צווארי רעהו. ויפול על צוואריו, ויבק על צוואריו עוד. רק אחד, יוסף. יעקב לא היה בסיפור. למה? אומרים חז"ל, יעקב אבינו היה עסוק. לא היה לו זמן עכשיו בשביל יוסף. היה עסוק, הוא היה קורא קריאת שמע. הוא היה באמצע קריאת שמע. מה באמצע קריאת שמע? אכפת לו מיוסף? הוא קורא קריאת שמע עכשיו. פה גם כן צריך להבין מה קורה כאן. יעקב אבינו, 22 שנים הוא לא ראה את יוסף. אתה רוצה לקרוא קריאת שמע? או אם זה היה בסוף הזמן, אז למה לא קראת קודם? אם זה היה בתחילת הזמן, אז תקרא אחר כך. זמן קריאת שמע הוא ארוך. בבוקר זה עד 3 שעות. בלילה יש לנו את כל הלילה ומינימום עד חצות. אז יש לך כל כך הרבה זמן. או אם זה בהתחלה, תקרא אחר כך. אם זה היה בסוף, למה לא קראת קודם? מה, בדיוק באותו רגע, קריאת שמע, מה זה? תעשה כבוד לבן שלך, מלך. 22 שנים לא ראית אותו, תחבק אותו, תנשק אותו, בני, אני אוהב אותך, משהו, שום דבר ככה, הוא, לא, הוא קורא קריאת שמע, מה זה פה? אבל התשובה היא, רבותיי, יש פה, אנחנו רואים, אצלם הכל היה מחושב כמו שצריך. קודם כל, האהבה שלהם הייתה גדולה מאוד, וישראל אהב את יוסף מכל בניו. יוסף עצמו שולח לאבא שלו: רדה אליי אל תעמוד, וישבת בארץ מצרים, וישבת בארץ גושן, והיית קרוב אליי, אבא אני רוצה אותך, אבא תבוא אליי. יוסף מתגעגע, ויעקב, מה הוא אומר? רב עוד יוסף בני חי, אליך עבר אינו בטרם אמות. ואחרי שיוסף נופל על צוואריו, מה הוא אומר? אמות הפעם אחרי ראותי את פניך כי עודך חי. אוי, איזה שמחה, באמת, פה בלי משחקים, הייתה להם שמחה עצומה להיפגש. 22 שנה שהם נפרדו, יעקב אבינו לא הפסיק לבכות על יוסף. כל הזמן הוא היה בוכה, סוף סוף, זה דבר עצום מבחינת שניהם, להיפגש, זה היה רגע, אחד הרגעים אולי הגדולים ביותר שהיו להם בחיים שלהם, אם לא הגדול מכולם. עכשיו בואו ניכנס לראש של יוסף. יוסף אומר: וואו, עכשיו אני הולך לפגוש את אבא. וואו, איזה שמחה גדולה. אז קודם כל כתוב: ויאסור יוסף מרכבתו. חז"ל אומרים, היה לו משרתים, אבל הוא עשה את זה בעצמו. למה? כיבוד אב. ואז הוא חושב בעצמו, הוא יוצא לדרך, עוד כמה דקות אני הולך לפגוש את אבא שלי. אוי, איזה שמחה יש לי, איזה התרגשות, כמה אני אשמח. ואז הוא חושב מחשבה שנייה, אומר: כן, נכון, אני אשמח, אבל גם אבא ישמח. גם אבא ישמח. אבא אוהב אותי, כמה עם הפנים מהפנים, כן, לב האדם לאדם. אז אני, בזה שאני הולך עכשיו,
חוץ ממה שאני הולך לשמוח בעצמי, אני הולך לקיים מצווה ענקית, מצוות כיבוד אב שאין לתאר. אני הולך לקיים מצווה, לשמח את אבא שלי. אז הוא מחליט יוסף החלטה קשה מאוד. נכון שאני מאוד שמח, נכון שאני מאוד רוצה לראות את אבא, אבל זה לא מעניין אותי. אני מקדיש, אני צריך לעבוד לשם שמיים, לשם ייחוד קודשה בריך ושכינתה. יש לי מצוות כיבוד אב. כל הסיבה שאני הולך עכשיו זה כדי לשמח את אבא. אני לא הולך בשביל השמחה האישית שלי, בשביל הרצון שלי, השאיפה שלי לראות את אבא. אני הולך רק בגלל אבא, רק לכבודו. זה מה שרשי בא ואומר כאן. יוסף נראה אל אביו. רשי בא ומדגיש לנו שנדע שיוסף לא הלך בשביל עצמו, הוא רק נראה אל אביו כדי לשמח את האבא שלו. איזה שלמות, איזה שלמות. שום מחשבה על האינטרס שלו, רק על המצווה לכבד את האבא. ואז במקביל יעקב אבינו אומרים לו, עוד מעט יוסף מגיע. איי, איזה שמחה, 22 שנים לא ראיתי אותו, כמה אני משתוקק. ואז הוא מתחיל לחשוב לעצמו, האדם צריך לאהוב את הילדים שלו, אין בזה שום בעיה, צריך מצווה לאהוב את כולם. אני אוהב את יוסף, ודאי, אבל את הקדוש ברוך הוא צריך לאהוב יותר. יש כאן חשש שברגע שאני רואה את יוסף, שנפשי יוצאת אליו, אני כל כך אשמח, כל כך אתרגש, שאז חלילה חלילה אני אוהב את יוסף יותר ממה שאני אוהב את הקדוש ברוך הוא. זה לא בא בחשבון. ואז הוא מקבל החלטה. ברגע שמודיעים לו שיוסף נכנס בדלת, מה הוא עושה? שמע ישראל, ואהבת את השם אלוקיך, ריבונו של עולם, אני אוהב אותך. דווקא בשעה הזאת שיוסף נכנס, הוא מכריז על אהבת השם יתברך. הוא מקדיש את הרגע הזה לכבוד השם יתברך. זו שלמות עצומה של יעקב ושל יוסף. וזה מוסר השכל לכל אחד ואחד מאיתנו. אנחנו מקיימים מצוות. אבל האם אנחנו לא חושבים על עצמנו כשאנחנו מקיימים מצוות? אני פעם דיברתי איתכם על מצוות עונג שבת. זו אחת המצוות, אני חושב, שהכי קשה לקיים אותה. מאוד מאוד קשה. אתה מתפלל, בסדר, אתה מתפלל. אבל מה זה עונג שבת? יש לך מצווה לאכול ולשתות. עכשיו, למה אתה אוכל ושותה? ודאי, בגלל שהקדוש ברוך הוא ציווה. אני רוצה לקיים מצווה לשם שמיים. אבל אתה אוכל. אתה אוכל בשר, אתה אוכל מעדנים, אתה נהנה. אז אתה נהנה ואומר, כן, כן, לשם שמיים, שם שמיים. ואתה נהנה. איך אפשר במצווה כזאת לקיים אותה לשם שמיים לגמרי? אתם יודעים, אבל דבר מעניין יש. אנחנו אחרי 120 נגיע לשמיים וימנו את המצוות שלנו, גם על עונג שבת אנחנו נקבל שכר גדול. כי התענגנו בשבת, קיימנו מצווה. השאלה נשאלת, למה באמת מגיע לנו שכר על עונג שבת? הרי תגידו תודה, נתתי לכם מתנה, נתתי לכם אפשרות לאכול, תארו לכם יבוא מישהו ואני אערוך לכבודו סעודת מלכים, הוא יאכל וישתה ואחר כך הוא יגיד שלם לי על מה שאכלתי ושתיתי. מה זה? מה ההיגיון פה? אנחנו צריכים להגיד תודה לקדוש ברוך הוא שנתן לנו מתנה את השבת. ועוד יותר מזה, בעונג שבת השכר הוא בעולם הזה. כל מי שמענג את השבת, חזל אומרים, נותנים לו נחלה בלי מצרים, בלי שכנים, ועד הבית, אין כלום, הוא לבד גר. נחלה בלי מצרים, ונהיה זוכה לעושר. הגמרא מספרת סיפורים על עושר עצום שזכו אנשים שהיו מענגים את השבת. כולם מכירים את הסיפור של יוסף מוקיר שבת. נו, אז גם בעולם הזה מקבלים. על מה ולמה? למה מגיע לנו שכר? אבל התשובה היא כזאת. בואו. תשובה לפי מה שאמרנו על יעקב ויוסף, שהם אוהבים אחד את השני, אפשר להסביר את זה. תארו לכם, ילד, תינוק. תינוק בן שנה, האמא שלו באה אליו עם האוכל, בקשה לאכול. הוא לא רוצה לאכול.
נו, אז אמא מתחילה להתחנן, הוא לא רוצה לאכול. ואז באים כל המשפחה, כולם רוקדים וצוחקים לפניו, והוא סוף סוף הוד מעלתו, הוא פותח את הפה, הוא מסכים לאכול. הוא אוכל ואוכל ואוכל, גמר לאכול, האמא צוחקת ואומרת לו, אתה ילד טוב, קח קרמבו. הוא לוקח את הקרמבו, ומה הוא חושב באמת? אני ילד טוב, אני עשיתי טובה לאמא שלי. עשית טובה לאמא שלך, עשית טובה לעצמך. אבל באמת, אם נחשוב פעמיים, התינוק הזה צודק. הוא עשה טובה לאמא שלו. נכון שהוא צריך לאכול, זה טוב בשבילו, אבל כשהוא אכל, מי יותר שמח? הוא או אמא שלו? אמא שלו יותר שמחה. הקדוש ברוך הוא אבא שלנו, אבינו שבשמיים. כתוב בפסוק, כי טוב בעיני השם לברך את ישראל. הוא רוצה להטיב איתנו. אז אומר הגאון רבי חיים מוולוז'ין, כשאנחנו עושים מצוות ונהנים מהמצוות, אז חוץ ממה שנהננו מהמצוות, שימחנו את הקדוש ברוך הוא. אז על זה ששימחנו את הקדוש ברוך הוא, על זה לבד מגיע לנו גם כן שכר. ובכן, העיקר הוא באמת באמת, אבל זה לא קל כמו שאמרתי, אבל להשתדל שיהיו כל מעשינו לשם שמיים, אמן כן יהי רצון.